בוקר טוב לכולם, אנחנו מתחילים ממש בעוד דקה-שתיים, הכנות טכניות אחרונות. היום אנחנו משלבים גם מצגת בשידור שלנו, אז אנחנו ממש ככה בעוד חצי דקה מתחילים את השידור שלנו. אוקיי? יופי. רעות, את רואה אותי שם? מצוין. טוב, חברים, בוקר טוב, השעה 10 בבוקר, ואנחנו עם פרק נוסף של התוכנית בולדיט. הפעם, הפרק החמישי שלנו הולך לעסוק בנושא של איך ליצור מגנט לידים מנצח לעסק שלכם. אם אתם בעלי עסקים שמשווקים בפייסבוק, או שבכלל ככה משווקים בעולם האינטרנטי, בעולם הדיגיטלי, אתם או שמכירים את המושג מגנט לידים ועובדים איתו בצורה כזו או אחרת, או שלא מכירים בכלל. כך או כך, היום בתוכנית, בפרק הזה, אני הולך לדבר איתכם על דגשים חשובים שיעזרו לכם ליצור את מגנט הלידים המנצח לעסק שלכם. מדי פעם אני מוריד ככה את המבט למחשב השני כדי לראות אם יש אנשים שמגיבים, יש אנשים שככה מסמנים לנו שהם נמצאים כאן. כמו שאמרתי, אנחנו היום בפעם הראשונה משלבים גם את המצגת, ככה שלצורך העניין מבחינה טכנית, אם יהיו איזה שהם עיכובים או תקלות, אנחנו ננסה ככה כמה שיותר להתמודד איתם בזמן אמת. אז אנחנו מתחילים, חברים, בוקר טוב לכולם, איך ליצור מגנט לידים מנצח לעסק שלכם. הדבר הראשון שאני רוצה ככה לתת כהקדמה, זה לדבר איתכם על כל מה שקשור לנושא של מפת השיווק של העסק שלכם. כי למעשה רגע לפני שנדבר על מגנט הלידים, אני רוצה שרגע נבין כמה דברים חשובים שקשורים בכלל לשיווק ולפעילות השיווקית שלכם. אז הדבר הראשון שמתייחס באמת למפת השיווק של העסק שלכם, אותה מפה למעשה מגדירה בצורה ברורה את התהליך שאותו עוברים הלקוחות או לקוחות הפוטנציאליים שלכם, החל מהרגע שבו הם נכנסים, נקרא לזה מה שנקרא לתעלה השיווקית שלכם, או בכלל למעגל ההיכרות שלכם. החל מהרגע שבו הם נחשפים אליכם, אנחנו רוצים להגדיר את התהליך השלם, את התהליך או את התהליכים המלאים שאותם אנשים יעברו, בתוך כדי המסע הזה של היכרות איתכם וחשיפה לתכנים שלכם וחיבור אליכם ולעסק ולמוצרים ולשירותים שלכם, ועד כמובן לשלב שבו הם הופכים להיות לקוחות, עד לרגע שבו הם נמצאים איתכם באיזשהו מעמד מחירה, לא משנה אם זה בפגישה, בשיחת טלפון או בדרך האתר או איזשהו דף מחירה שיש לכם. אז זה למעשה קודם כל המפה השיווקית. כמו שאתם מכירים אותי, אני מדבר כל הזמן על כמה חשוב לחשוב, לתכנן, ורק אז לבוא וליישם את הדברים. דבר נוסף, המפה כוללת הגדרה ברורה של כל נקודות המגע בפעילות השיווקית שלכם. נקודות מגע זה משהו שאני מדבר עליו גם לא מעט פעמים. למעשה כל הרעיון של נקודות מגע זה לייצר את כל המקומות שבהם אנחנו יודעים ללקוח הפוטנציאלי יש מפגש איתי ברמה השיווקית, שהוא פוגש דרכו את המסרים שלי. זה יכול להיות מייל שהוא מקבל או סדרה של מיילים שהוא מקבל, זו נקודת מגע, זה יכול להיות דף נחיתה, זה יכול להיות פוסט שכתבתי, כל דבר שלמעשה אני מעלה כחלק מהמפה השיווקית שלי, ואני יודע שהמפגש איתו לאותו לקוח פוטנציאלי, אמור להניע אותו לפעולה לאיזשהו שלב, לבשל אותו, להכין אותו, לתת לו עוד איזשהו ערך, כדי שבסופו של דבר אנחנו נתקדם בתוך התעלה הזו לעבר המקומות שאנחנו רוצים, לעבר המטרות שלנו. דבר נוסף זה להבין שהכניסה לתעלה השיווקית הזו, בתוך המפה, בתוך התעלות השיווקיות שנמצאות בה, הכניסה בדרך כלל תעשה דרך מגנט הלידים. וזה מה שאנחנו עומדים לדבר עליו היום, בעצם להבין מה זה אומר ואיך זה תורם לכל התהליך הזה ולכל המפה הזו שאנחנו מתייחסים אליה. אז בואו נבין רגע מה זה אומר מגנט לידים. מגנט לידים לצורך העניין יהיה בעצם
המקום, אם אני ככה מעלה את זה ברמת ההגדרה, זה יהיה המקום, כמו שאמרתי, שדרכו אנשים, לקוחות ייכנסו לתוך התעלה השיווקית שלנו. זה המקום שבעצם דרכו אנחנו נגרום לאנשים לעשות איזשהו שלב ראשוני, שהוא, אם עד עכשיו הם ראו אותנו, צפו בתכנים שלנו, ראו וידאו שלנו, עשו לייק, שיתפו, כל הדברים האלה הם נהדרים והם פנטסטיים וגם הם חלק מהמפה השיווקית. אבל מגנט הלידים, מה שהוא עושה, הוא בעצם כבר מציע איזושהי הצעה מסוימת. המגנט הוא למעשה סוג של משהו בעל ערך, שאנחנו לא חושפים או לא מדברים עליו בתכנים שככה אנחנו מפזרים ברחבי הרשת. מגנט הלידים הוא כבר משהו שעבורו או תמורתו, אותם לקוחות פוטנציאליים שלנו, מה שהם יעשו, הם ישאירו שם, הם ישאירו מייל, בחלק מהמקרים זה יכול להיות גם טלפון, אפילו תחום עיסוק, זה תלוי. ככל אגב שנבקש מהם יותר פרטים בשלב הראשוני, אנחנו לוקחים את הסיכון שזה יגרום לפחות אנשים להשאיר את אותם פרטים, למעט מצבים מסוימים שאנחנו מכוונים בצורה כל כך מדויקת, ושהשדות או הפרטים שאנחנו מבקשים הם כל כך נכונים ומתאימים, כך שהקהל בסופו של דבר ישיר. אני מניח ואני יוצא מנקודת הנחה שכשאנשים ממלאים יותר פרטים על עצמם, כך הם יותר בשלים ונכונים לקבל את מה שאתם רוצים להציע להם. אז צריך לקחת את העניין הזה בחשבון. דבר נוסף, כמו שאמרתי, מגנט הלידים זה מה שמהווה צעד משמעותי בשדרוג מערכת היחסים עם אותם אנשים. כי כמו שאמרתי, תחשבו, נניח שעד עכשיו יש אנשים שראו את התכנים שלנו, רואים את התכנים שלנו, קוראים אותם, צופים בווידאוים שאנחנו מצלמים, מעלים לפייסבוק, ליוטיוב וכו'. זה פנטסטי וזה נהדר. הם עוברים איזשהו תהליך של הבשלה כלפינו. כמובן בהנחה שהם מוצאים ערך במה שאנחנו נותנים להם. מגנט הלידים זה מה שכבר בא וגורם להם לעשות צעד משמעותי בתוך מערכת יחסים איתנו, וזה למעשה לתת לנו את הפרטים שלהם. עצם זה שהם מבקשים לקבל את מגנט הלידים, מה שהם עושים, הם למעשה אומרים לי, רז, הנה הפרטים שלי, שלח לי את המגנט, ובידיעה כמובן שמעכשיו הקשר בינינו הופך להיות כזה שאני יכול להתחיל לכתב איתם דרך המייל, אני יכול להתחיל לשלוח להם עוד תכנים דרך המייל, וכמובן לבשל ולשדרג יותר את מערכת היחסים בינינו. אנחנו תכף גם נראה דוגמאות למה אני מתכוון, ואנחנו תכף נבין גם כמובן איך עושים את זה. דבר נוסף, מגנט הלידים חייב להיות קשור לכל התעלה השיווקית שלנו כחלק מהמפה, ואנחנו בונים תעלות שיווקיות בתוך המפה. כמובן שמגנט הלידים חייב להיות קשור. למשל, אם אני, לא יודע, אני מוכר עכשיו איזשהו קורס לפרסום בפייסבוק, אז כמובן שמגנט הלידים, זה שאני דרכו ארצה להתחיל לשדרג את הקשר עם האנשים שאני אזמין להצטרף לקורס, הוא חייב להיות קשור לתחום הזה של פרסום בפייסבוק. הוא חייב לגעת בנושאים שיהיו רלוונטיים בהמשך, שיביאו אותם להירשם לקורס. אני לא יכול לרצות לקדם קורס בפייסבוק, ומגנט הלידים שלי יהיה 10 טיפים לחיים טובים, אוקיי? כי זה ממש ממש לא קשור, ולא בהכרח יש לאנשים האלה איזשהו אינטרס להבין איך לפרסם בפייסבוק. אז בהמשך שאנחנו נדבר על הדוגמאות, אנחנו נבין איך אני עושה את זה, או מה נכון לעשות בהקשר הזה. הלאה, אז בואו נתקדם. אני רק רוצה לבדוק בינתיים, מבחינת הנראות, מבחינת ככה איך שאנחנו נראים, הכל נראה שעובד כמו שצריך, ואנחנו נמשיך. אז בואו נראה דוגמאות. אז דוגמה אחת שאני רוצה לתת לכם, למשל, למגנט לידים. כאן אנחנו רואים דף נחיתה של לקוחה יקרה שלנו, חווה רעות, חווה שמאמנת ומלווה אנשים בשיטת משמעות. היא עוזרת לאנשים באמת ליצור ולגלות בין היתר את המקום הנכון להם בקריירה, בעסקים. אגב, שווה מאוד לעקוב אחריה בלי קשר. כאן אנחנו רואים דוגמה לדף נחיתה שעשינו לחווה. דף הנחיתה הזה, שימו לב, דף הנחיתה הוא הפלטפורמה שבאמצעותה אנחנו מציעים לאנשים שרלוונטיים לבוא ולהירשם, לקבל את מגנט הלידים שלה. במקרה הזה מגנט הלידים של חווה זה מדריך שאנחנו יצרנו, שדרך 10 סימנים או 10 שאלות מאוד ממוקדות עוזר לאנשים לגלות מהו המקום הנכון עבורם, מה מדויק עבורם מבחינה מקצועית, מבחינה עסקית. תהליך פנטסטי, תהליך מדהים, שגם באמת אנחנו רואים את ההרשמות אליו, ומבינים שיש כאן משהו שאנשים מאוד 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 רוצים לקבל. אז זו דוגמה אחת לדף נחיתה שמציג את מגנט הלידים של חווה, שכמובן בהמשך
יוביל אותנו בין היתר לקורס של חווה, לסדנה של חווה שעוסקת באמת במציאת המקום הנכון וכו'. כי נקודת ההנחה שמי שירצה את המדריך הזה אכן מתחבט ואכן שואל את עצמו שאלות שנוגעות להמשך הכיוון המקצועי בקריירה, בעסק שלו. דוגמה נוספת, עוד לקוחה יקרה, אביטל אטיאס. אביטל יועצת אסטרטגית, גם לאביטל יש שיטת עבודה ייחודית שבה היא עוזרת לעסקים פשוט לקחת את התוצאות הרצויות ודרך אסטרטגיה מובנית ליצור אותן. התהליך הזה הוא תהליך שמתחיל בהגדרה והבנה ברורה של התוצאות העסקיות של אותו עסק, אותו ארגון, אותה חברה. דרך ההבנה והתפיסה של המספרים בעסק הפיננסיים, אנחנו יודעים לקחת ולנתח את התהליכים שאמורים להיות מיושמים בעסק כדי להגיע למטרות של העסק. מה שאנחנו רואים כאן, לצורך העניין, אותו רעיון, איזשהו מדריך ספציפי שכתבנו, בהיבט הפיננסי, בהיבט של אשראי, של גיוס אשראי. גילינו שהרבה מהלקוחות, למעשה נקודת ההתחלה איתם, מתחילה במקום שהם רוצים לגדול בעסק, רוצים לעשות איזושהי צמיחה בעסק, או לחלופין אולי נקלעים לאיזשהו קושי פיננסי, ואביטל יודעת לבוא ולעזור בדיוק בנקודה הזו, ולכן הרבה מהם פונים לבנקים או לכל מיני מקורות מימון ורוצים לגייס אשראי כדי להתמודד עם העניין. מה שאביטל באה ואומרת, רגע לפני שאתם עושים את זה, יש כמה דברים שאתם פשוט חייבים להבין. 5 שאלות שאתם חייבים לשאול את עצמכם, כדי שתוכלו להבין איך לגייס את האשראי בצורה הנכונה והאפקטיבית עבור העסק. זה המדריך שאנחנו מוציאים החוצה, והאנשים, בעלי עסקים, המנכ"לים שנרשמים לקבל אותו, מן הסתם, בהמשך יקבלו את ההצעות השונות דרך ההיכרות עם המדריך וההיכרות עם אביטל לפגישות ולתהליכי ליווי שלה. אז אלה רק 2 דוגמאות. שוב פעם, מה שראינו כאן זה דפי נחיתה, מי שלא יודע מה זה, זה איזשהו דף אינטרנט שאנחנו מקדמים אותו באמצעות מודעות למיניהם, באמצעות כל מיני פרסומים, מביאים את האנשים לאותו דף נחיתה שמציע להם לקבל את מגנט הלידים, הם משאירים פרטים, ואחרי שהם משאירים את הפרטים זה נשלח אליהם אוטומטית למייל, ומשם בעצם מתחילה להיבנות מערכת יחסים עם אותם אנשים. יש לנו צורות שונות להגיש את מגנט הלידים. בסדר? אנחנו למעשה דיברנו על, הראיתי לכם דוגמה אחת, אבל יש לנו צורות שונות להגיש את אותו מגנט לידים. למעשה ריכזתי לכם פה כמה נקודות שדרכן אתם תוכלו לחשוב איך ליצור או להכין את מגנט הלידים שלכם. צורה אחת זה בעצם קבצים של אודיו. אתם יכולים בהחלט להכין הקלטות שמע של תוכן מסוים, תוכן ספציפי, שאותו אתם בעצם תציעו לאנשים לקבל מכם. אם לדוגמה אתם עוסקים בתחום הטיפול, אז הרבה פעמים מה שאני מציע ללקוחות מתחום הטיפול זה ליצור מעין מדיטציות אישיות משלהם. פשוט להקליט איזושהי מדיטציה או מספר מדיטציות ספציפיות, ולהקליט אותן ופשוט להציע לאנשים, לקהל שלנו, לבוא ולקבל את המדיטציות האלה ללא עלות, כמובן עם הדרכה אפילו איך להשתמש בהן, ומשם כמובן ייפתח הפתח, ייפתח הקשר וישתדרג. אפשרות נוספת, מה שנקרא צ'קליסט. צ'קליסט זה איזושהי רשימת, כמו רשימת מכולת כזו, to do list, שקשורה לדבר מאוד ספציפי. זה לא משהו ארוך מדי, זה משהו מאוד נקודתי. אני יכול ליצור למשל את הצ'קליסט לאיך ליצור שידור לייב מנצח בעסק, ואני יכול ליצור צ'קליסט ממש של כל הנקודות שחשוב לוודא שיש לכם. אפשר אפילו לקחת את הצ'קליסט הזה, להדפיס אותו, לשים אותו ליד המחשב, וזה דבר מאוד מאוד אדיר. לקוחות רוצים לקבל את זה, את הריכוז של הנקודות שהם צריכים לטפל בהן כשהם רוצים להשיג או לטפל באיזשהו עניין. דבר נוסף, סרטוני וידאו, הדרכות למיניהן, סדרת סרטונים, גם אלה יכולים להיות חלק ממגנט לידים. אתם יכולים להקליט סרטון או סדרת סרטונים גם בהקלטת מסך של מצגת ממש, ולהציע את זה, פשוט להציע את זה ללקוחות שלכם, ללקוחות הפוטנציאליים, כשאתם באים ואומרים להם, בואו תשאירו את המייל, את השם, ואני אדע לאן לשלוח לכם את סדרת הסרטונים או את הסרטונים שהכנתי בנושא הספציפי הזה. דבר נוסף, זה יכול להיות, כמו שאתם בטח יודעים, מדריך או ספר אלקטרוני. זו יכולה להיות סדרת טיפים, אפילו סדרת טיפים במייל. זו יכולה להיות הקלטה של וובינר או הזמנה להירשם לוובינר, להדרכה אינטרנטית שאתם מקיימים. זה יכול להיות הזמנה לקבוצת פייסבוק סגורה, ששוב פעם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את זה דרך דף נחיתה, ששם אנחנו מדברים על קבוצת פייסבוק שעוסקת בפעילויות שונות.
יש אפשרות כמובן להזמין ישירות לתוך קבוצה, אבל יש מקרים מסוימים שאני בונה יחד עם לקוחות שלי, פשוט דף נחיתה שמזמין לקבוצה, קבוצות אתגר אם אתם יודעים מה זה אומר, ואז אנחנו מוודאים שאנשים לא רק מגיעים לקבוצה, אלא הם גם נכנסים לרשימת התפוצה שלנו. ודבר נוסף, למי שזה רלוונטי, תקופת התנסות. אם לצורך העניין אתם מוכרים תוכנה, אז הרבה פעמים מגנט הלידים יכול להיות איזשהו פרק זמן שאתם תיתנו לאנשים פשוט להתנסות בתוכנה שלכם במתנה, או בחלק ממנה, זה לא משנה לצורך העניין, כדי שהם יוכלו לחוות ולקבל החלטה. כמובן, עוד פעם, זה חלק מתעלה שיווקית, מחירתית, שאתם כבר תדעו איך לדבר איתם, על מה לכתוב להם, איזה טיפים לתת להם. אבל אלה באמת הדוגמאות של כל מה שאתם יכולים לעשות. עכשיו בואו נגיע, אם הבנו את הרעיון בגדול של מה מגנט הלידים עושה ולמה הוא כל כך חשוב, בואו נדבר קצת על דברים שקשורים באמת לאיך לעשות אותו. אז כמו שאמרנו, מגנט הלידים הוא מהווה נקודת הכניסה שלנו, או של הלקוחות הפוטנציאליים, לתוך מערכת היחסים איתנו, לתוך תעלת השיווק שלנו. וכדי ליצור אותו בצורה נכונה, קודם כל אנחנו באמת חייבים להבין שהמגנט הזה חייב להיות סופר ממוקד בדבר מאוד מסוים, אני תכף אדבר על זה בהמשך. אבל אחת השאלות שאני למדתי לפני כמה שנים כבר לשאול את עצמי, וכמובן לעזור ללקוחות שלי לשאול, שאלה שכשאנחנו לומדים לשאול אותה, היא מאוד עוזרת לנו לקבל דיוק לגבי מגנט הלידים שלנו. והשאלה היא השאלה הבאה. מהו הדבר שהלקוח הפוטנציאלי שלי צריך להבין, להיות מודע או להאמין בו, לפני שהוא יקבל החלטה לרכוש ממני את המוצרים והשירותים שלי? זו השאלה, חברים. תנסו רגע לחשוב על המוצר שלכם, תנסו לחשוב על השירות שלכם, ותשאלו את עצמכם, מהו הדבר, או מהם הדברים אולי, שהלקוח הפוטנציאלי, זה שכרגע לצורך העניין לא מכיר אתכם, אולי לא מכיר בכלל את הפתרון שלכם, מהם הדברים האלה שהוא צריך לחשוב, לדעת או להאמין בהם, להיות מודע להם, לפני שהוא יקבל החלטה לרכוש את המוצר. אז אם אני לוקח, בואו ניקח דוגמה, נניח שאני עכשיו דיברתי איתכם על המקרה של חווה. דיברנו על המקרה של חווה רעות, שיש לה סדנת מפה, ששם היא באמת מדריכה אנשים בצורה מעשית, איך לזהות את המקום הנכון להם. ושאנחנו שואלים, מה הם צריכים לדעת או להיות מודעים לו, לפני שהם בכלל יקבלו החלטה לבוא לקורס שלה, אז א', הם בכלל צריכים להיות מודעים לכך שיש דבר כזה שנקרא המקום הנכון. יש הרבה אנשים שלא בהכרח בכלל מאמינים שיש דבר כזה מקום שבו אני יכול לעשות גם את מה שאני אוהב, גם להתפרנס מזה, וגם ממש לקבל מזה משמעות והנאה, כל אלה יחד. יש אנשים שבהחלט מאמינים שלא קיים דבר כזה, שזה רק איזה פנטזיה או אולי מתנה שמעטים זוכים לה. אז זה אחד הדברים שרצינו להראות לאנשים, יש דבר כזה. ועבור כל אדם יכול להימצא המקום הנכון לו. דבר שני שרצינו לגרום להם להיות מודעים לו, זה לנסות להתחיל להבין מה יכול להיות המקום הנכון עבורם. זה אומנם לא מדריך או לא שאלון שיעזור להם מיד להגיע לשם, אבל כן ייתן להם מודעות לגבי אותו מקום. אז אלה היו שני דברים מרכזיים שאיתם אנחנו הלכנו, ואיתם אנחנו יצאנו לדרך. אותו כנ"ל אם ניקח את הדוגמה של אביטל, שדיברתי איתכם מקודם, אז אמרנו, בסופו של דבר התהליכים של אביטל זה ללוות את העסקים, את הארגונים, דרך באמת תהליך של ניתוח מהמצב הפיננסי ועד בניית אסטרטגיה לשיפור ההתנהלות, דרך תהליכי הייעוץ ארגוני שלה. כשאמרנו, אחד הדברים שבשלבים הראשונים אנחנו רוצים להגיע, שהם צריכים להבין, כי זיהינו שהנקודה של גיוס אשראי היא קריטית עבורם, זה א', לגייס אשראי זה יכול להיות מאוד נכון ויכול להיות מאוד לא נכון עבור העסק שלך, וב' לנסות באמת להיות מודעים למהן ההשלכות של גיוס אשראי נכון ואפקטיבי. ואלה הדברים שאיתם אנחנו יצאנו החוצה, בנינו את המגנט וקידמנו את האנשים בתוך התהליכים השיווקיים לעבר המטרות שלהם. אז זאת שאלה שאני בהחלט מזמין אתכם לשאול כל הזמן, כשאתם רוצים לבנות את המגנט, או בכלל רוצים ככה לייצר תהליכים שיווקיים אפקטיביים, מהם הדברים שהלקוחות הפוטנציאליים צריכים להבין, לחשוב, להיות מודעים, להאמין בהם, לפני שהם יקבלו החלטה לרכוש את המוצרים. אם הקשבתם, אם צפיתם בפרק הקודם של בולדיט, פרק 4, נמצא כאן בדף העסקי שלנו, דיברתי שם בין היתר על הנושא של חינוך שוק, זה בדיוק המקום שחינוך שוק פוגש אותנו. אז דגשים חשובים. קודם כל, המגנט שלכם חייב להיות מקודם כל הזמן. זה לא מספיק ליצור אותו ולקוות שמישהו יראה את זה. אתם חייבים לקדם אותו כל הזמן. זה אומר שאתם, אם יש לכם כמובן רשימה קיימת, רשימת תפוצה קיימת,
גם להם זה נכון לשלוח מיילים ולעדכן אותם אם יצרתם איזשהו תהליך שיווקי חדש, אבל גם אם לא, לקדם את זה כל הזמן. קחו את פייסבוק, גם בפוסטים, בפרסומים, במודעות, יוטיוב, סרטונים שיקדמו לשם, שיתופי פעולה. יש המון ערוצים שדרכם אפשר לקדם אנשים לבוא ולפגוש את מגנט הלידים, ובעצם דרכו, כמו שאמרנו, להתחיל את מערכת היחסים איתכם. תתכננו מראש, זה דגש עוד פעם חשוב, לתכנן מראש מה יהיה התהליך שאותו עובר האדם, מהרגע שבו הוא ביקש לקבל את המגנט, עד השלבים הבאים שמביאים אותו למצב של פשוט להיות לקוח ולהישאר איתכם לאורך זמן. תזכרו תמיד שככל שמגנט הלידים שלכם יהיה מעשי וממוקד יותר, כך יגדלו הסיכויים שאנשים ירצו לקבל אותו. ודבר נוסף, תמיד תקפידו שזה יהיה פתרון מעשי וספציפי, רצוי לבעיה ספציפית ולקהל ספציפי. ככל שתהיו ממוקדים יותר, כך אתם תוכלו להפיק יותר ערך. ואם אני באמת לוקח דוגמאות, אז מגנטים יכולים לדבר על, בדרך כלל, אם אתם רוצים להיות מאוד ממוקדים, טעויות נפוצות שקהל ספציפי עושה בתחום הספציפי הזה. נניח שאני יכול לפנות כרגע למאמנים, והרבה מהתהליכים השיווקיים שלי פונים ופנו למאמנים, אז מגנטים שהיו מיועדים למאמנים באמת דיברו ספציפית אליהם. 5 טעויות נפוצות שמאמנים עושים בשיווק שלהם בפייסבוק. שימו לב כמה זה ממוקד, כמה ברור לאותו מאמן שהמדריך הזה מיועד עבורו, כמו שבעלי עסקים אחרים אגב, שכן נרשמו להוריד אותו, יכולים להבין שזה אולי פחות מדבר אליהם. אז תדברו על טעויות נפוצות, שהקהל שלכם עושה בתחום המסוים או הספציפי שאתם מדברים עליו. אתם יכולים לדבר על השלבים בדרך בסדר? אותו דבר, אבל להישאר פתרון ספציפי, מענה ספציפי, כמו שאמרתי, צ'קליסט, תחשבו על תהליכים שהלקוחות שלכם עוברים ואתם מרכזים להם אותם בנקודות, איך להתכונן לזה בצורה נכונה. בקיצור, יש כאן המון רעיונות, אתם מוזמנים גם, אם תרצו כמובן בתגובות, בשאלות, לפנות אלינו, ואנחנו נשמח לתת לכם ככה רעיונות נוספים וטיפים נוספים. זה ככה לגבי הנושא הזה. אם יש לכם מגנט לידים בעסק, אנחנו מאוד נשמח לראות אותו. תשתפו אותו בתגובות, לא משנה אם אתם צופים בלייב או בהקלטה, תשתפו אותו בתגובות, תנו לנו קישור לראות אותו. אנחנו מבטיחים לכם, אני מבטיח שאני באופן אישי אעבור, ואם יש לי טיפים והדגשים לתת לכם, אני אשמח לתת לכם את זה. דבר נוסף, כמובן מזכיר לכם, הצעד הבא שלכם להתקדם בשיווק בעסק, תמיד יכול להיות זה שאתם תפנו אלינו, תתאמו שיחת ייעוץ אסטרטגית, ללא עלות, ללא התחייבות, באופן אישי, איתי. אני אצור איתכם במהלך השיחה הבנה ברורה של המטרות שלכם, הבנה ברורה של מהם הצעדים הנדרשים כדי להתקדם לשם עם רעיונות הכי יצירתיים שיכולים להיות, ומשם כמובן תהיה לכם אפשרות לקחת את הרעיונות ולהתחיל ליישם, או לדבר על איך אני והצוות של בולד יכולים ללוות אתכם, לקדם עבורכם, לנהל עבורכם את השיווק, ולהביא אתכם למקום שבו אתם באמת רוצים להיות. כדי לעשות את זה פשוט תיכנסו לקישור שמופיע או מעל או מתחת לסרטון, תלוי איפה אתם רואים את זה באיזה שלב, ואם לא, אז פשוט תיכנסו ל-www.boldit.co.il, ושם יהיה הטופס שתוכלו להשאיר פרטים, ואנחנו נוכל לשוחח ולבדוק איך אפשר לעזור לכם בקידום של הפעילות השיווקית והעסקית שלכם. אז חברים יקרים שלי, שמחתי מאוד להיות איתכם היום בלייב, בעוד פרק מנצח של התוכנית בולדיט, נושא מאוד חשוב. לכו, תבנו, תשפרו את מגנט הלידים שלכם. מי שיש לו מגנט לידים שהוא כבר כמה חודשים או שנים איתו, יש מצב שהגיע הזמן קצת לרענן, לחדש. תביאו דם רענן וחדש לשוק שבו אתם פועלים, כי זה העולם היום. העולם מתחדש, אנשים מחפשים דברים חדשים, אנחנו לא רוצים להישען על מה שבעבר עשינו. תמדדו, תבקרו את הפעילות שלכם ותצליחו בכל מה שתעשו. אז עד כאן רז אוחנה, אנחנו נתראה בפרקים הבאים של בולדיט ובכלל בתכנים השונים שלנו. אל תשכחו לעשות לייק לדף אם לא עשיתם, וגם לבקר אותנו בערוץ היוטיוב החדש שלנו, בולד, ניהול תוכן ושיווק לעסקים. נתראה בשבוע הבא בשעה 10 עוד פרק של התוכנית בולדיט. להתראות חברים, ביי.